אלפי מתנדבים שפעילים יום יום, שעה שעה. ואתה יודע, אם יש משהו באמת שמחמם את הלב, זה לראות את אותם פעילים. פעם, אני רואה פה פרצופים שאני רואה אותם כבר לא פעם ולא פעם. מי אתה מזהה? את הגברת אתה מזהה? גם את הגברת הזאת אני מזהה. וגם דרך אגב, הכיבוי יש שנמצאים פה שתי שורות מאחורה. אין מצב שהם לא מתנדבים פה.